זוהר הקדוש דף היומי, שיעור השקפה. אנחנו עומדים בפרשת אמור, עמודים זין עד תת. מאמר לא יקרחו כורחה בראשם. וגם לך שם הצדקה. רוצה ללמד אותנו כאן את התפקיד החשוב של הכהן הגדול בהיותו מקשר בין שאר הרצונות או שאר בני אדם לקדוש ברוך הוא. עוד רוצה לספר לנו על עניין הגלות והגאולה שהם כנגד השינה והערות. חוזר לדבר איתנו על היחס שלנו אל התורה, מה הצדקה ומה זה פרושת הפנים. כתוב, אומר רבי יוסי, שכתוב לא יקרחו כורחה בראשם, וכתוב כורחה עם ה. למה? אומר, מכיוון שהכהן, שוודאי כמו שלמדנו שיש לו תפקיד, שלא יפגום כלל, לא יפגום בעצמו. מדוע? כי הכהן העליון מכוון, הכהן מכוון כנגד הכהן העליון למעלה, בעולם הרוחני. ולכן מעשיו פוגמים בו. אדם עלול לפגוע במקום הרוחני השלם הזה. ואז הוא מאבד את נקודת השלמות הזו. אומר, על כן כתוב לא יקרחו כרוכה עם ה'. מה זה ה' הזאת? התוספת של ה'. היא ה' העליונה שהיא בינה, שהיא הנקבה שמוציאה מהכוח אל הפועל, את אותו כהן עליון שנקרא אבא. זה לא יקרחו כרוכה. כתוב בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. על מה מדובר? מה זה בשוב השם את שיבת ציון? אומר, זה נאמר על גלות בבל. בבל זה גימטריה דל, שני ביתים זה דלת. ודלות, דל זה בחינה של חוסר אמונה. במה צריך להאמין? צריך להאמין בעירות. בכך שיש משהו מעבר לשינה הזאת שאנחנו נמצאים בה בעולם הזה. בגלות בבל כתוב, הייתה נבואה שאמרה כך, כי לפי מלאות לבבל 70 שנה אפקוד אתכם. מה זה אפקוד אתכם? דהיינו שהמוחין יחזרו חזרה למדרגה ואז תהיה עירות. מה זה היינו כחולמים? אלא שיש חלום של 70 שנה. כל ה-70 שנה שהאדם חי בעולם, זה נקרא שינה. והוא צריך להתעורר. למה הוא צריך להתעורר? לכך שיש עולם רוחני. ולכן אדם שנמצא במצב של שינה, אבל חולם על מצב הערות, כמו שנתנו דוגמה של ילד שרוצה לקום ומאוד מאוד מתגעגע ומחכה בקוצר רוח, מחכה להתעורר בבוקר לטיול השנתי, ופתאום אבא ואמא לא צריכים להעיר אותו, אלא הוא מעיר את אבא ואמא. השינה שלו היא שינה תרופה, כי הוא לא רוצה את השינה, הוא רוצה שהיא כבר תיגמר. באמצע השינה הוא חולם, גם אם הוא נרדם, הוא חולם על הטיול. ואז הוא מתעורר. ככה אנחנו צריכים פה בעולם הזה לחיות. צריכים לחלום על הערות. לחלום על מצב הערות. כיצד נדע מה מצב הערות? אז הוא אומר, הכהן הוא זה שמאיר אותנו. יש בכל אחד מאיתנו מעין שעון ביולוגי. שמאיר אותנו. מה זה השעון הזה? השעון הזה הוא הכהן שבנו, שהוא קשור לאמת, קשור לתורה, קשור להשם יתברך. ולכן, אם הכהן פועל
פוגם את ראשו, אז מקריחה ממנו כל הקדושה של כולם, השורה על הכהן. כמו בן בכור, מקבל פי שתיים, גם לעצמו וגם כדי לתת לשם. לכן ניזהרו שלא יקרחו כורחה בראשם. למה? כי יהיו נמצאים פגומים. לכן צריך הכהן שהוא המאיר, ואם הוא נרדם, כיצד האחרים יתעוררו. לכן הוא צריך להישמר ולהיות בשלמות. צריכים לדעת שיש כהן גדול וכהן אדיוט, כהן אחר. כהן הגדול, כשהוא פוגם, הוא פוגם בעיר עליונה, בבינה. בכהן תחתון, כהן אדיוט מה שנקרא, הוא פוגם בהי תחתונה דעביה, במלכות. כהן הגדול, הוא קשור לזיווג שהוא תדיר זה לא פסיק, זיווג שנמשך תמיד. וזה נקרא אבבים העילאים. וכהן אדיוט, הוא קשור למלכות של הבינה, דיינו לזין תחתונות של הבינה. כשהוא פוגם, הוא פוגם במלכות. רבי אבא אומר, כתוב, לך השם הצדקה ולנו בוש את הפנים. מה הכוונה? אומר, תראו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. מתוך כך שעם ישראל אוהבים את השם יתברך, נתן להם תורת אמת לדעת את הדרך של המלך הקדוש. זה נכון שבתודעה הגשמית אי אפשר להבין את דרכי המלך הקדוש, כי בחלום אי אפשר להבין את מצב העירות. ואם בני אדם מתעקשים להבין במצב של חלום את מצב העירות, אז הם לא מצליחים. ואם בן אדם יאמר לך בחלום, תצוות אותי, לראות אם אני ער. וגם בחלום אפשר לצוות אותו, הוא אומר, הנה, אני ער, צוות את עצמי, ולא התעוררתי. גם בחלום אפשר לחלום שאתה ער, כי בחלום אתה מרגיש שאתה ער. אז איך נדע מהו החלום ומהי האמת? ער התורה הקדושה. מי שעוסק בתורה, עוסק בשמו. ואז הוא רואה, כך נוהג השם יתברך, זה עולם האמת. שמתרחק בתורה, מתרחק מהקדוש ברוך הוא. אז מה ההסבר של לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים? מה זה צדקה? הוא אומר, זה אחת ממידותיו של הקדוש ברוך הוא. כמו שאנחנו אומרים בברך דוד, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת, הנצח ועוד וכן הלאה. צדקה זה אחד מתכונותיו של השם יתברך. מהי בושת הפנים? בושת הפנים היא מידתו של הסתרא אחרא. היא חרפה והתרחקות, האמת. מי שנתבייש בשביל האמת, שהיא צדקה, והיא נתרחקה ממנו, אז הצדקה היא האמת, ובושת הפנים זה רע. אז מה שכתוב ישראל בישנין הם, כוונה היא שהם מזהים שהעולם הזה הוא שקר. הם מזהים ויודעים יש משהו אחר. כאשר האדם מפרש, רק לפי העולם הזה, העולם נראה לו לא טוב. אבל אם הוא יבין שבכל מקרה יש מעבר למקרה, בכל מקרה, אז הוא יבין שבכל דבר יש משהו שבא לקשר אותו למשהו יותר עליון, שבאים לאמן אותו. לכן מי שנתבייש, ובשביל האמת שהיא צדקה שנתרחקה ממנו. צריך להבדיל בין אז פנים למי שהתגבר על הבושה. אז פנים לגיהנום. הוא לא רוצה לראות שהוא מתבייש. הוא לא מודה. אז ודאי שלא יעזור. כשבן אדם רוצה לעשות תשובה, קודם כל צריך להיות ביישן.
כשאנחנו אומרים ישראל בישנים הם, לא שמושה היא תכונה טובה, אבל זה, גם צער זה לא תכונה טובה. אבל מי שלא מצטער על חורבן בית המקדש, מי שלא מצטער על חורבן ירושלים, לא זוכה לראות בבניינה, וגם לא יהנה כאשר יקבל את הטוב. לכן צריכים ללמוד גם להצטער. צריכים ללמוד להתבייש, למרות שהבושה מצד עצמה היא לא טובה, היא מראה את החיסרון. אבל צריך ללמוד לראות את החסרונות, לא להתבייש. אלא צריך לראות שאני נמצא במצב של בושה, ואני רוצה לשוב. להפוך את הבושה לשובה, להיות בעל צדקה. וזה אפשר, אומר רבי אבא, על ידי שאדם עוסק בתורה. כי אומר, מי שעוסק בתורה, הוא משתדל בקדוש ברוך הוא. ומי שמתרחק מהתורה, מתרחק מן הקדוש ברוך הוא. וכל העירות שהמוכין שבא עם הקדוש ברוך הוא, יהיו בנו שוב. עכשיו, שאלה אם בן אדם יכול לומר, כן, זה כתוב, אבל איך אני יכול לחיות את זה? איך אני יכול להאמין בכלל שהקדוש ברוך הוא יכול להעיר בי? הרי אני רואה שכל מה שמעיר בי זה מה שאני חושב. אבל אדם יכול להרגיש שאני חושב שיש לו לפעמים נקודות עליונות יותר ונקודות נמוכות יותר. מי שעוסק בתורה ומתגרגע על הדבר ורוצה את הדבר, מרגיש שיש קדוש ברוך בעולם, ובמיוחד בתפילה. שבלימוד אנחנו תופסים את דרכי ההשגחה אולי בשכל יותר. אבל אחר כך כשאנחנו מתפללים על זה, אז אפשר להרגיש יותר את הקשר להשם. עד כאן היום, תודה רבה.